אתר חדש שבראשו עומדים שני זוכי מאסטר שף, אבי לוי ותום פרנס, מציע לכם טייק אווי, אבל לא של אוכל מוכן, אלא של מתכון מדויק שמגיע עם הוראות ובעיקר עם המצרכים. קטיס, הפתרון המושלם, כל המרכבים מהמסך לשולחן. הבישול שלהם וההשראה שלהם אולי במרחק 180 מעלות צלזיוס זה מזה, אבל המיזם החדש שנקרא שפיז מחבר ביניהם לא רע. הרעיון הוא, קרה לכם פעם שהתחלתם לבשל וגיליתם שבשביל מתכון מסוים חסר לכם תבלין, או עשבי טיבול, או את הבשר הנכון, או שצריך כף של רוטב דגים ולא תלכו עכשיו בשביל זה לקנות את כל הבקבוק, אז ככה. כל שבוע תקבלו עד הבית את כל המנות שבחרתם באתר, מוכנים לבישול מיידי ובדיוק בכמות המתאימה. האתר החדש מארגן לכם ערכה שלמה, מתכון לפי בחירתכם, שמגיע עם כל חומרי הגלם שנדרשים כדי להכין אותו. אבי לוי ותום פרנס אחראים למתכונים, ובעצם עושים לכם טייקאווי לא של האוכל המוכן, אלא של כל מה שצריך כדי שתוכלו לבשל אותו ולהשוויץ בסוף שזה אתם. תתחילו למשל. בין המתכונים שלהם, למשל, מהצד של תום, פרגית בגלייז של הדרים, מכיוון אבי לוי לא תופתעו לקבל מתכונים בכל הקציצות שפרסמו אותו. בערכה שמגיעה הביתה מקוררת, לפי צורך יש מצרכים מדודים בדיוק בכמויות הנחוצות, יש את המתכון והוראות ההכנה. עכשיו נשאר עניין המחיר. האם זה משתלם, במקום לצאת למסעדה או סתם לעשות טייקאווי, להזמין את כל זה, לשלם ועוד לעבוד אחר כך במטבח? אז התמחור אחיד, על ארוחה צמחונית תשלמו 33 שקלים, על מנה בשרית 39, לסועד. בסך הכל די דומה לעלות הקניות שהייתם עושים, עם חומרי גלם שהייתם קונים, וחלקם אולי היה מתבזבז ונותר במקרר. הבעיה היחידה שלא מצאו לה כאן פתרון, מי אחראי לסירים ולכלים שאחרי. ונמשיך ברשת עם אפליקציה ישראלית חדשה בתחום האוכל שרוצה לכבוש את העולם, השם הוא ספונטני. ואת הפרזנטורים אתם מכירים מצוין מבית האח הגדול. אוי, בוא נעשה משהו כיף היום, מה אתה אומר? הרעיון הוא לחבר בין לקוחות לבין מסעדות שיש בהם מקום פנוי ממש עכשיו. כדי למלא את השולחן הזה הן מוכנות לתת לסועד הנחה. הכל מבוסס על עדכונים בזמן אמת. אלה עמרי וקסניה, בוגרי האח הגדול שמככבים בסדרת פרסומות חדשה שאנחנו חושפים כאן הערב. הלו. אחי, בינדלה עלו בספונטני. מה? זורם? בדוק. ממי, מסעדת בינדלה עלו בספונטני. מה את אומרת, זורמת? המערכת מחברת בין מחשבי המסעדות שנרשמות למאגר לבין הקהל. לסועד זו אפליקציה חינמית גם להורדה וגם בשימוש השוטף. המסעדות ששיפרו עסקים ישלמו אחוזים לחברה. בשעות חלשות יותר יקבלו המשתמשים התראות על הנחות אפשריות, פוש לסלולרי יבשר על הצעות שקרובות לאזור שלכם. יותר נחמד מעוד עדכון מהחדשות לנייד. היזם דניאל מונק, בן 24 מאוד השרון, חשב על הרעיון במהלך טיול אחרי צבא בניו יורק, שחיפש מקום טוב בעיר הגדולה. הוא מבטיח שגם מסעדות יוקרה וברים מובילים ישתפו פעולה ויציעו הזדמנות למהירי ההחלטה, דיל מוצלח על בסיס מקום פנוי. עומרי וקסניה גם שותפים באפליקציה, וסליחה אולי עם כישורי המשחק שלהם, אולי באמת עדיף להתמקד בעולמות האוכל וההייטק, כאמור, בלי להעליב. קסניה, יולי עלו עכשיו בספונטני, ברור, אני מתה מרעב. וואי, הוא מנסה להאכיל אותי בשקית צ'יפס הזאת. יאללה, מה? בוא נלך. יוליה, בנמל? ומי שרוצה להרגיש קצת הודו בלי לטוס 10 שעות, ובעיקר בלי הטינופת שמסביב, מונארי היא מסעדה הודית חדשה שמגישה אותו ממש כמו בהודו. מסעדה שלישית הודית שנפתחה בתל אביב בחודשים האחרונים. מונארי עיר בדרום הודו, המסעדה הקטנה הזאת נמצאת בדרום תל אביב, לא רחוק משכונת פלורנטין ושוק לוינסקי, ומשתלבת באווירת מסעדות הפועלים הרבות באזור, עם טאץ' קולינרי מיומן מאוד, שמתחבר לטרנד המקומות הקטנים המוקפדים שהגיע מהעולם לישראל. הבעלים, ענר הרקוב, היה 7 שנים השף בקייטרינג האלפיונאי של השף רן שמואלי. הוא יודע דבר או שניים על דיוק בטעמים ושימוש בחומרי גלם. הוא טייל בהודו והתאהב. הצוות ההיפסטרי שלו שומר על אווירת הישראלים הרבים שמטיילים בהודו. המקום מעוצב בפשטות בצבעים הפסטליים של ההודים. גם המוזיקה עושה את העבודה. התאהבתי שם גם במדינה, גם באוכל, בעיקר באוכל, והיה לי ברור שהמקום הראשון שאני אפתח יהיה הודי. מדובר במסעדה צמחונית, כמעט טבעונית, אבל גם לקוחות רגילים כמעט לא ירגישו שחסר להם משהו. גם איש הרכש של רן שמואלי לשעבר שותף כאן ואוסף את חומרי הגלם הכי מתאימים. כן, אלה למשל עלי בננה טריים להגשה שתלויים על הקיר. אני משתדל בכוחות עצמי
לאסוף, לקנות תוצרת על בסיס יומי, הכי טריה שיכולה להיות, הכי מיוחדת שיכולה להיות, ורק מה שנכון לעונתו. מירק שמלקטים כגון לשון הפר וחרדל בר, עד אפונה הכי מדהימה שיכולה להיות. התפריט לא רק צמחוני, גם נטול גלוטן ברובו, עם מנות שכל ישראלי ששרץ בכפרים בהודו עם תקציב של כמה עשרות רופי ליום מכיר, כמו המסלה דוסה, קרפ הודי מאורז ועדשים לבנות מוצסות במילוי של תפוחי אדמה, עלי קרי וזרי חרדל, לצד תבשיל ירקות שנקרא סמבר. יש כאן גם את המטבלים המוכרים מהודו, כמו מנגו כבוש או הצ'טני קוקוס שמכינים כאן במקום, פודינג אורז עם פירות, ואם אמרנו מסעדת פועלים, יש לזה פלוס במחירים, בין 30 ל-49 שקלים למנה, ומינוס, המסעדה נסגרת בינתיים ב-4 אחרי הצהריים, בקרוב היא תיפתח גם בערבים.